הגעתם לעוד סרטון של אפי קלאש וייטי. הפעם הסרטון לא ידבר על קלאש רויאל, אלא על 10 הספינרים הכי מגניבים בתולדות האנושות. יש לנו פה ספינר מוזב עם 6 משקולות. מומלץ לכל ילד שרוצה לאתגר את עצמו, כי הוא די קשה לסיבוב, והוא עולה בערך 140 שקל. נעבור לספינר עם 7 כיוונים שיכול להסתובב 5 דקות ומעלה, אבל זה כבר תלוי בכוח הסיבוב שלכם. ספינר כזה יעלה כ-130 שקל, ולפי דעתי אמור לעלות אפילו יותר, כי הוא ממש מגניב. וגם החברים שלכם ממש התלהבו מהספינר וירצו לשחק איתכם בו. אנחנו עוברים לספינר שכינו הספינר אחד. יש לו 3 כיוונים והוא לא מסתובב כל כך טוב, אבל הוא ממש יפה ומרשים. אזהרה, שהספינר מסתובב לא לגעת בקצוות. ספינר זה יכול לגרום לחתכים ופצעים, ומחירו כ-150 שקלים. הגענו לספינר הירח, שיש לו 3 כיוונים. הלאגר האמצעי בצבע זהב מבריק, הכיוונים שלו בצבע חום בהיר של ירח. הוא נראה מאוד טוב ומסתובב באזור 3 דקות. מחירו כ-100 שקלים. ספינר בעל 2 לאגרים בצבע ורוד מבריק, מומלץ לבנות, ומחירו כ-120 שקלים. מסתובב בין 2.5 ל-3 דקות, ממליץ לכם לקנות. יש לנו כאן ספינר הדומה לשושנת הרוחות, עם לאגר אמצעי בצבע זהב, וכל השאר ספינר בצבע כסף. אוקיי? מסתובב בין 4 ל-5 דקות. יעלה לכם כ-170 שקל, אבל אני ממש מזהיר אתכם, אני לא רוצה שתיפצעו. בזמן סיבוב לא לגעת בספינר, הוא גורם לחתכים ממש עמוקים. כינויו של הספינר הזה הוא ספינר הנינג'ה. אני לא ממליץ לכם לקנות אותו כי יש לי סכינים מאוד חדים והוא מאוד שביר. אבל אם אתם בכל זאת קניתם זה, ואם הוא ישבר, בכל זאת קניתם, תשחקו בזה בזהירות רבה, מעל משטח רב, ויעלה לכם 150 שקלים. כינויו של הספינר הבא, זה אני ורועי המצאנו. קוראים לזה הספינר המבריק. כשמצובבים אותו הוא יוצר ברק של גוונים מיוחדים, ומשתלבים עם הלאגר האמצעי שהוא בכלל בצבע זהב. 3 המשקולות מכוסות בברזל מבריק. הספינר הזה מסתובב כ-3 דקות ויעלה לכם בערך 120 ש"ח. יש לנו כאן ספינר מוזב בעיר עם 3 כיוונים, עם רווחים בין כל כיוון. הוא מסתובב כ-2.5 דקות ויעלה לכם 160 שקלים. אנחנו עוברים לספינר האחרון, העשוי מיהלומים אמיתיים. עולה כ-40,000 ש"ח. זה מלא כסף. הוא מסתובב כ-3.5 דקות, אבל צריך להתנהג איתו מאוד בזהירות, כי אם הוא יישבר זה יהיה ממש בסה. וזהירות רבה, כי זה עולה המון כסף. טוב, זה היה הסרטון להיום, אני מקווה שנהנתם. אני אדע שאם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, תגיעו ל-30 לייקים. זה הסרטון להיום, ויאללה, ביי.